מוכנה לחמם לי את זה קצת, זה קר לגמרי. עשי טובה, תפתחי, תראי מי זה. לא, את צריכה לנוח. אמא, אולי זה עבודה. לא פתוח. אמא, די. פתוח. היי, לילי. היי, אני עותק. מה שלומך, חוף? בסדר, מה שלומך. שלום. רני. חנה גולד, נעים מאוד. אני אוהבת את הראש שלך. יאהב, זה רעיון מצוין. אמא, את והשטויות שלך. תשתה משהו? זה רני. תכיר את אמא שלי, חנה, וסבתא של שירי. נעים מאוד. תזכירי לי. אמא, זה רני אביב, הטלנט הכי גדול במשרד שלי, החבר של שירי, הנכדה שלך. של שירי, תזכירי לי. אמא. בסדר, אני רק צוחקת. אז רני, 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 בוא הנה, בוא. שב על ידי, בוא אל סף. איזה בחור נחמד. מה עושים ההורים? ההורים, האמת שיש לי רק אמא. הוא עוד עונה לה. תגידי, אם את לא צריכה ללכת לישון או לטייל בפארק? או סתם לעשות משהו שזקנים עושים? אני אלך לביטוח לאומי. רעיון גדול. כן. בעצם לא. למה לי ללכת לביטוח לאומי? אני שייכת לאלפיון העליון, מה אני אעשה? טוב, בסדר. אולי בכל זאת אני אלך לראות איך חיים האנשים הרגילים. טוב לראות אותך, רני.